בעיקרון השם המקורי שלי הוא מזי. מזי זה שם יווני שקיבלתי דרך אבא שלי, שנולד ביוון. ומזל, ביוונית לא אמרו מזל, כי מה זה מזל? זה יכול להיות לטובה או לרעה. אז לסבתא שלי קראו מזל טוב. לדור שלי מזי. דברים משתנים. ופה בארץ? מזי. מזי, נשאר מזי, לא מזל. אני החזרתי אותו למזי, כי בבית ספר לימדתי, מזי זה היה מוזר. אז אמרתי בסדר, שיהיה מזל מה שתרצו. אז רגע, אז כשבאת לארץ היית מזי או מזל? מזי. ואז שינית למזל? שינו לי. אתה יודע, נכנסים, מקבלים תעודת זהות שלא היה לי אף פעם בחיים, וזהו. עכשיו אנחנו חוזרים אחורה בזמן, ותספרי לנו מההתחלה מי את ומאיפה באת. אוקיי. אני נולדתי בביירות שבלבנון. היום לצערנו לא זה ולא זה אין. הגעתי לארץ ב-68, נולדתי ב-46. 46. ובאת ב-68? כן, אחרי אוניברסיטה. ומה זה אומר לא זה ולא זה? אין ביירות ואין לבנון? ככה לדעתי, כי זה היה העיר. והמקום במזרח התיכון. היום אפשר להזדהות בדבר כזה? פחות. הרבה פחות, כן. אז בעצם אתם, המשפחה מגיעה לביירות מאיפה? אבא ואמא הכירו בירושלים, אבא גדל בירושלים. אוקיי. בא מיוון בגיל 12-13. ואיך הכירו? כי אמא רצתה להיות מורה לעברית. רגע, אבא הגיע בגיל 12, אבא נולד בירושלים? לא, אבא נולד ביוון. הוא הגיע לירושלים בגיל 12. אוקיי. וגדל בעצם בירושלים. משפחה מאוד ציונית. כולם בפלמ"ח וכו'. מה שם אבא ומה שם המשפחה? אבא עזרא דוד. עזרא דוד. אז לקחו שמות של הרב שהיה במשפחה, דוד, והפכו אותו לשם משפחה. ואבא הכיר את אמא שהיא באה לירושלים ללמוד בסמינר, כי היא מאוד אהבה את השפה העברית ורצתה בביירות ללמד עברית. זה הסיפור. למה היא רצתה בביירות? מה לה ולביירות? היא נולדה בביירות. אוקיי, אז אבא, בוא נעשה שנייה סדר. אבא יליד יוון. איפה ביוון? ינינה. ינינה. הוא בגיל 12 עלה עם הוריו? ברור, כן. לא. הסיפור הוא כזה, אמא שלי נולדה בלבנון בביירות. למשפחה? למשפחת הלוי. מה שמה? רוזט. רוזט הלוי. אבל שם קראו להם ז'ז'תי. זה פסודונים, איך אני אומר? שם. שמה זה אומר פסודונים? מה המשמעות? כנראה מדורי דורות גידלו עופות. מי שמגדל עופות, זה ז'ז'תי. אוקיי. וזו משפחה גדולה. וגדלה בביירות כמובן. הסבא והסבתא שלה בביירות? כן, כן. את הכרת אותה? אני הכרתי את סבתא שלי, וסבא שלי מביירות. יפה. כן. את הצד היווני לא הכרתי בכלל, כי אני נולדתי אחרי שהיה בלגן. והיא רצתה, אז היה פתוח, אתה יודע, הגבול היה פתוח בין ישראל ולבנון. היא רצתה לבוא ללמוד עברית כמו שצריך, כדי ללמד עברית בלבנון. והדודה שלי שהייתה מיסיונרית, שלחו אותה לביירות ללמד עברית, אמרה לה, תעשי לי טובה, תקחי חבילה. להורים שלי אמרה לה, אין בעיה, זה ממילא בירושלים. והיא באה לירושלים, ומי שפתח לה את הדלת זה היה אבא שלי. שמה הוא עשה שם? מה הוא עשה? היה בבית, בירושלים. של הדודה? לא. של לא, לא. אבא שלי פתח את הדלת לאמא שלי. כן, אבל
למה אבא שלך פתח את הדלת? כי הוא היה בבית. אז החבילה הייתה למשפחה שלו? נכון, נכון. מה הייתה מטרת? בעצם איך הדודה הכירה את המשפחה של אבא? כי היא לימדה באליאנס. ואליאנס זה היה בית ספר יהודי בביירות. אז אמא באה והתייעצה איתה, כי היא רצתה לבוא להיות פה מורה לעברית, ואמרה לה, תעשי לי טובה, תקחי את החבילה הזו. אמרה, אין בעיה. הגיעה לבית שלהם, היה לה הכתובת. אנחנו ידענו קצת עברית, כי לימדו אותנו באליאנס עברית. אז אבא פתח לה את הדלת? פתח את הדלת, הכירו, ומאז נשארו ביחד. ושרצו להתחתן, אז אבא אמר, אין בעיה, אנחנו לוקחים את הרכבת מחיפה ובאים להורייך, וגם בחזרה נבוא לראות את ההורים שלי בירושלים. אז הכל היה פתוח. ככה מספרים לי. מתי זה היה? שנת בערך? הם התחתנו מתי? הם התחתנו בדצמבר 44. וסבא וסבתא שלי מירושלים באו לחתונה גם. היוונים, הסבא כן, והסבתא היוונים. היוונים באו לביירות, התחתנו, ואבא מאוד אהב את ביירות, את העיר עצמה. אז הוא אמר, אני אשאר, מקסימום ניקח רכבת, נבוא כל שבועיים, נבקר וזהו. אבל זה לא היה ככה. ב-48 כבר לא היו קשרים, ואני בבית דיברו איתי בעברית. ושעלינו לרכבת יום אחד ואמרתי, אבא, אמא, סגרו את הפה וירדנו מהרכבת. ואז עברנו לצרפתית כמו שדיברו כולם. ואחר כך לערבית. כי היה מסוכן לדבר. לא יודעת, היינו מאוד זהירים. לא היה שום דבר, לא היו לנו בעיות. גרתם אבל... ליד הסבא והסבתא, ההורים של כן, אמא? כן, הבניין של סבא שלי, היו כל הבנות שלו שם וכל הנכדים. אז מה את יכולה לספר על אורח החיים שלהם? מודרני? בורגנים. באמת? כן. ואני מאוד אהבתי את הקיבוצים והרוח שלהם, אז לא רציתי את הבורגנות הזו. רגע, אבל שנייה, אנחנו כן רוצים להתמקד שנייה שמה. כן. בקהילה היהודית בביירות. כן. אתם הייתם חלק ממנה. זה רובע, לא סתם שכונה קטנה, זה רובע די גדול. זאת אומרת, היו שם הרבה יהודים. הרבה יהודים, 10 בתי כנסת, הכל התנהל. סבא הלך לבית כנסת? בוודאי, איזה שאלה. לפני שהלכו לעבודה, יורידו את הזה והטלית ואת הכיפה. כיפה לא תמיד, נשארו עם כיפה, והלכו לעבודה. אז סבא כל יום הלך להתפלל? לא כל יום. בשבתות הוא הלך, כן. בחגים כמובן. ובקיץ היינו גם עולים להר, ששם היה בית כנסת. בהר, בחמדון. שזה מין מקום נופש כזה. נכון. איך שבא החום, עלו כולם. כפר נופש של יהודים. נכון, לא רק של יהודים, של כולם. אנחנו חיינו עם כולם, גם ברובע היהודי היו מוסלמים, היו קורדים, היו נוצרים, היה בית ספר של נזירות, היה גם פמילי, שזה היה למוסלמים, כולנו חיינו ביחד. אז החיים היו די הרמוניים. כן. בית הכנסת, בעצם אתם חייתם לפי הסגנון של סבא? כן. או שאבא הביא איתו את הסגנון היווני? הוא גם הביא, זה היה, הכל היה מקובל. כי אנשים סווגו, לא שמענו אף פעם ספרדי ואשכנזי. שמענו לפי שפות. אלה דוברי איטלקית, אלה דוברי ספרדית. ככה הסתדרו. המשפחה של אבא באה לביירות, הסבא והסבתא? הם באו לחתונה. ואחר כך? אחר כך לא, הם היו באים מדי פעם לביקור. אז את זוכרת אותם גם אצלכם? אני לא זוכרת אותם, לא הייתי. אני נולדתי ב-46. והמשפחה כמובן הייתה מאוד מאוד מלוכדת. היינו ביחד, 24 נכדים הלכו לבית ספר, תוך 5 דקות הגענו לשם. כמה ילדים היו לסבא וסבתא שלך? 7 בנות. רק בנות? בנות. אבו אל בנת. נכון. איך אתה יודע את זה? לא רצה בן? רצה בן. רצו, כן. היו בנים בין לבין, והם נפטרו צעירים, לא שרדו.
אז זה משהו שתמיד תסכל אותו, או שהוא חיבק את בנותיו? לא, לא. כולם רצו בנים. מה הוא עשה? זה תקופה שכולם רצו בנים. מה הסבא עשה? ממה הוא חי? מסחר. הרבה יהודים עסקו במסחר, והיו לנו באותו רובע 3 עורכי דין, 4 רופאים. זאת אומרת, הקהילה התנהלה בעצמה, היה לה כל מה שצריך. היה שוחט, היה רב? לא, היה, בוודאי. שוחט ורב, כולם אכלו כשר. אז השוחט היה לידכם, או שזה היה מין... לא, אני ממש, קשה לי לדעת, אבל אני יודעת שהיה שוחט. היו גם אטליזים. של יהודים? כן. כשרים. איך את זוכרת את ערבי שבת בביירות? ערבי שבת, אצלנו אבא תמיד היה מוציא ספר תנ"ך, קורא משהו, מסביר לנו, מספר לנו, ויום שישי לא נהגנו לצאת, זה היה בית. קידוש. קידוש רק אתם הגרעינית או גם לא, הגרעינית, בדרך כלל הגרעינית, אבל היו לפעמים שהיינו אצל סבא וסבתא. את מתארת את זה כמו מבנה כזה שכולם כל היום ביחד. כולם ביחד, כולנו הלכנו לבית ספר ביחד, כולנו למדנו ביחד. אז חגים לא עשו עם סבא וסבתא? כן, בוודאי. עשו משני צדדים. כל חג זה היה יומיים, לא כמו פה ערב פסח וזה. זה היה יומיים, פעם משפחה זו, פעם משפחה זו. המשפחה שלכם הייתה בירושלים, השנייה. כן, אז אצלנו תמיד היינו אצל הסבתא, אמא של אמא, סבתא וסבא, וחגגנו איתם. היו בתים גדולים מאוד, היה להם בית מאוד גדול, חדר אוכל שכלל את כולם ביחד, הכל היה גדול. וזהו. ערב שישי למשל, הולכים לבית כנסת? הגברים. הגברים. כן. אתם, הבנות... לא. לך יש אחים? לא. אנחנו 3 בנות, כן. וואו. כאילו כן. אתם ממשיכים את ה... מסורת. אבל בני דודים אחרים היה לכם? כן, בוודאי. אז בעצם זה היה... אז אבא היה... כולם. אבא הלך עם סבא לבית כנסת בעצם? כן. ועם הבני דודים? הבית כנסת היה כמה צעדים, איזה 100 מטר. אז הלכו. את זוכרת מנגינות מיוחדות מביירות? התפילות לקראת החגים, שמענו אותם. ממש מהבית. והיה בהם משהו שונה מהתפילות שפה, מבחינת המנגינה של ביירות? פה יש הרבה מנגינות. נכון. כן, אז אנחנו הכרנו רק את המנגינה הזו, לא הכרנו משהו אחר. את זוכרת את זה? זה משהו שחקוק לך? שהעברת לילדים שלך, או שזה לא... לא, זה לא. שבת כן. שבת וקידוש כן. יתר הדברים לא. אנחנו גם היינו 3 בנות. נכון, אבל נכון. בני דודים כן הלכו לבית כנסת. הדלקת נרות, נגיד, זה אמא לימדה אתכם... כן, כן, בוודאי. בבית היה הדלקת נרות. איזה עוד חג היה משמעותי בקהילה בביירות, או לכם במשפחה? או, אני אתן לך דוגמה. למשל בשבועות, זה היה מאוד דומה למשהו נוצרי. פונטקות הם עברו את זה. אז למדנו גם את זה וגם את זה. ודרך אגב, בבית ספר, השפה הראשית הייתה צרפתית. אחר כך ערבית, 10 שעות שבועיות. בית הספר? בית ספר... באליאנס, אליאנס. ספר יהודי. כן. אחר כך ערבית בתור שפה זרה ראשונה, ואחר כך אנגלית. ככה שהיינו 3 השפות האלה היו בשטח, כן. ואצלנו בבית היה גם העברית. שמי דיבר בעברית? אמא ואבא דיברו, אמא רצתה כל הזמן כדי שתלמד יותר, ואז דיברו ביניהם עברית, וכשהתחלנו לגדול, אז הם אמרו עברית ואנחנו אמרנו או צרפתית או... אבל כשבאתם לפה כבר היה לכם איזשהו מושג בסיסי, כי בבית... כן, ברור, כן, כן, כן. היו לנו גם קרובים כמובן, כל הדודים מצד אבא, היו לי 2 דודות מצד אמא שבאו לפני, וזאת אומרת, הייתה לנו קבלת פנים. חוץ מהמבנה הזה והבית שאתם חייתם בו, כל המשפחתולוגיה הזאת, איפה עוד בא לידי ביטוי הקהילה היהודית של ביירות בילדות שלך? אוקיי, אני אספר לך. היה בית כנסת, ולידו היה מגרש ספורט מאוד גדול, ששם היה די הרבה יהדות, ואתה יודע איך אני אסביר את זה. הכניסו בנו הרבה ציונות גם.
זה היה המועדון שלנו. עולים כמה מדרגות, יש מועדון לנוער. שם הנוער הלך בשבת לרקוד, והיה לנו גם נגנים מהקהילה. בשבת היה קידוש וארוחת שבת, אבל אחר כך הלכו לרקוד? אחר כך כן. לא שמרו, לא הייתם דתיים? לא, מסורתיים. מסורתיים פתוח הכל. גם סבא וסבתא? גם. זאת אומרת, אפשר לנסוע בשבת אחרי... בהחלט, כן. גם אבא שלי, כן. נוסעים לטיולים, נוסעים... הכל. הטיולים בבית ספר אליאנס עשו אותם ביום ראשון, כי זה היה חצי יום. אז לפעמים עלינו לסקי, ובאותו יום אפשר ללכת לים. זה ככה היה. בשבת? בארזים, לא בשבת, בימי ראשון. שבת לא נסענו. היינו בעיר, עשינו קניות, עשינו כל הסידורים. כי הכל היה פתוח. אבל כן נסעתם בשבת? כן. זה מה שאני שואל. אמרתי לך, מסורת לייט אם אתה רוצה. לא, אני לא רוצה, אני שואל. כן. אין לי רצונות. אוקיי. מה... בישולים נגיד, סגנון של ארוחות, היה סגנון... מאוד יהודי, מאוד יהודי. לבנוני? גם לבנוני. יהודי, זאת אומרת כשר, קודם כל. כן. וגבינות שמאוד אהבנו. זה קיבלנו ירושה מהצרפתים. עכשיו אני אגיד לך משהו עוד. הייתה מאפייה צרפתית, ומולה היה משהו שמכרו את המוח עם שמן זית בתוך בגט. אז זה מראה את התמונה של רוח הדברים שהייתה. זה ממש... מוח עם שמן זית, ממש... פטריזיליה, אבל בתוך בגט. סנדוויץ' קוסמופוליטי. כן. בגט שזה מאוד... מזרח ומערב. בדיוק. וככה היינו... וזה מה הסנדוויץ' שלקחתם לבית ספר? לא, לבית ספר לא, לבית ספר מהבית. אבל זה אכלנו, היה מין ביסטרו כזה, קראו לו ביסטרו, מין קפה קטן כזה. איזה חג היה הכי משמעותי מבחינתך כילדה, את זוכרת בביירות? פסח. כי מה? כי היינו שונים מאוד מאחרים. זה היה מצות, לא אכלנו לחם, הכל כשר. זה היה שונה. שונה במובן ששונה מהשכנים? שונה מהשכנים הלא יהודים, כן. הכל היה מקובל. וזהו, אנחנו גדלנו ככה. ולמעלה, למשל, מעל המועדון שלנו, היה בית ספר תלמוד תורה. זאת אומרת, ההורים שרצו שהילדים שלהם ילמדו יותר סגנון של רבנות. שלחו לתלמוד תורה. כן, שלחו... לא רלוונטי לכם כי הייתם רק בנות. נכון. אגב, אבל גם בני דודים לא. מי שרצה. אוקיי, לא... מי שהמסורתי היה מסורתי. מי שרצה יותר דת, למד בתלמוד תורה. אבל הסתדרו אחד עם השני? כן. אם הסתדרנו עם מוסלמים ונוצרים, אז הסתדרנו בכל. אצלנו, בין היהודים, בוודאי שכן. כמה ציונות הייתה שם נוכחת בבית הזה שלכם? שלנו הרבה מאוד. כי בכל זאת אבא בחר לבוא לביירות ועזב... נכון, אבל זה לא שינה, כי הכל היה פתוח שם. היו הרבה זרים, הרבה צרפתים. אז כולם, אף על פי שכל כך שמרו עלינו, אני רואה את זה לאחור, שהיו רק, אני חושבת, 3-4 בנות שהתבוללו, וכל היתר נישואים יהודים עם יהודים. כי מה זה אומר שמרו? הזהירו אותך לא להסתובב? לא, אף פעם לא הזהירו. אנחנו קיבלנו חינוך כזה שתמיד ראינו מי נותן לנו את החינוך. ולפי החינוך הזה אנחנו התנהגנו. אף פעם לא אמרו לנו, אסור לזה ואסור זה. לא. כי זה היה טבעי. אמרת קודם שפסח הוא היה חג מאוד, שאת זוכרת כן, נכון. ליל הסדר, עשיתם כל הבניין הזה של כל האחיות ביחד? כולם, כן. אצל סבא וסבתא שלי. מה את זוכרת מהערב הזה של ליל הסדר? קראו את ההגדה, כמו כולם. כן, זה ברור, אבל מה, מבחינה חווייתית, האם יש איזה זיכרון שלך כילדה, של אפיקומן, משהו שאת יכולה ככה להיזכר? לא, אפיקומן אני לא זוכרת, יכול להיות שהיה, לא זוכרת, כן. אני רוצה לחשוב אם יש משהו בזה שפתאום אתם שולחן גדול, ואוכל מיוחד לפסח, ומצות, וכל התפילות. והיה לנו גם אגדה שבצד אחד היה כתוב בעברית, וגם בצרפתית מולו. אז בתור ילדים שלא הבנו את השפה, גם קשה להבין את השפה הזו,
אז הסתכלנו על הטקסט בצרפתית וידענו מה שהולך. יום כיפור בביירות, מה היה מיוחד? יום כיפור זה היה בדרך כלל על ההרים. כשהייתם עולים כן, אז היה בית כנסת מאוד גדול, בתי כנסת מטופחים ביותר. והיינו הולכים לבית כנסת בשבת, לפעמים בחגים. איך קראו להרים? איפה זה היה? זה פחמדון. ויש מעט שהיו בעלה. זה היה לא רחוק מביירות, זה היה חצי שעה מביירות, אבל הכל למעלה. וגם היו בתי קפה מאוד מאוד יפים, גם בחלק הזה, בהר. היינו מפונקים. קיבלנו פינוק, אי אפשר להגיד שלא, כי הכל זרם היה, תראה, יש קנה מידה רק שבאים למקום אחר ואז משווים. ופה למשל אמרתי, איך לא מכבדים בתי כנסת? היו שם כל כך מפוארים שם. וכשהתחתנו, בעלי מתוניס, התחתנו, חיפשנו בית כנסת, ולא מצאנו משהו מספיק יפה להתחתן שם. כשאת נולדת היה 46 שנתיים לפני קום המדינה, נכון. לפני הכרזת בלפור. נכון. מה השתנה בלבנון? את היית קטנה, אבל אחרי 48. ממה שסיפרו לי ההורים. כן. זאת אומרת, כל הקהילה שמרה על פרופיל נמוך. לא היו לנו ויכוחים פה וויכוחים שם. מה שהיה טוב לכולם היה טוב לנו גם. מורים מעולים שבאו. היה שלב שנוצר איזשהו מתח מול השכנים, מול המוסלמים? לא. כשגדלת? לא, גם לא. אבל היה איזה מקרה, נדמה לי, לא כל כך זוכרת, כי הכל היה כולם אותו דבר באותו קו. אחרי אליאנס אני למדתי בבית ספר תיכון של, קראו לזה, בלי דת, זאת אומרת, לכולם. אתאיסטי כזה? לא אתאיסטי, לא, היו מוסלמים, היו נוצרים והיו יהודים. אז שם למדתי ולא היה לי משהו איום או דברים חלילה כאלה. ממש לא היה. אבל סיפרו לי הרבה סיפורים, למשל... אבל את והאחיות שלך בביירות, הסתובבתם חופשי? בוודאי. לא הייתה שום בעיה? לגמרי. כי אנחנו היינו במרכז העיר. לא הלכנו, היו מקומות שהיו מוסלמים, סברה ושלטילה וכאלה, אבל לא הלכנו לשם בכלל. לא. ממש לא היה לנו מה לחפש, ואימא שלי תמיד אהבה לקחת אותנו לקולנוע ביום שבת, אספה את החברות שלי והלכנו, אם זה היה מחוץ ככה קצת רחוק מהעיר. וזהו. היה לנו גם המול הראשון, ממש שהייתי קטנה. מול ממש, מול השכונה. מרכז קניות, והיו שם פיצריה ובתי קולנוע, אז הכל היה קרוב לנו, לא... מי הייתה, לא דיברנו על סבתא שלך, הסבתא הגדולה של כל השבע כן. הבנות האלה, מה את יכולה לספר עליה? מה שאני יכולה לספר... איך קוראים להם קודם כל? רחל. סבתא רחל. כן. רוב היהודים נתנו שמות... תנכיים, כן. היו גם הרבה שמות צרפתיים, כמו מרסל, כמו... הרבה... אבל סבתא רחל, מה היה, היא הייתה בבית, מבשלת מעולה, לא שלא היה לה עוזרת 24 שעות, כן, אבל היא אהבה מאוד לבשל, לארח ודברים מסוג זה, ושהספרית תבוא, תספר אותה בבוקר שתראה יפה. בורגנים, ממש בורגנים. וסבא שלי הייתה לו חנות, שהיה קשר עם לוג'יה, אז לפני קום המדינה. והדוד של אמא שלי למד שוקולטרי בצרפת, הגיע לביירות, פתח בית חרושת קטן כזה, וכולם הלכו לקנות את השוקולדים שלו. הייתי עוברת משם, קורא לי, נותן לי חפיסה, בקושי הגיע הביתה, כי החברים לקחו בדרך מה שרצו. והיו... במועדון שלכם דיברו על ארץ ישראל, על מדינת ישראל? לא, לא במועדון, אבל לא במועדון של ריקודים, במועדון עצמו כן, כן, דיברו על דרך החגים, דרך החגים.
הייתה מסורת, ידענו הרבה דברים. כשהתחלתי ללמד ולימדתי אותם חגים בצרפתית, מאין לך לדעת? שאלו אותי. כן? זהו. למה את עולה לארץ? למה את ב-68 מחליטה לבוא לארץ? תראה, כל הזמן, הילדות וההתבגרות, שמעתי עולים לארץ. כל הזמן. והגיע הזמן שאני סיימתי אוניברסיטה, ואמרתי, די, הגיע הזמן. ואמרתי להוריי, אתם לא רוצים עוד לעלות? אני עולה, תבואו אחריי. עליתי לארץ. קיבלו את זה? קיבלו את זה, כן. כי הם ידעו שאוטוטו באים. ושנה אחרי זה, הם עלו לארץ. לאן? בדיוק לחיפה. לאמא שלי היו 2 אחיות בחיפה. ונספר לך על 6 הימים, כי זה מאוד חשוב. 6 הימים אני הייתי באוניברסיטה, והייתה לי חברה, יש לי את התמונה שלה. אמרתי לה, תשמעי סוניה, והיא הייתה חברה, בת בית, הכל. מרונית, נוצריה. ואמרתי לה, תשמעי, אני לא רוצה להמשיך ככה. אין לי תעודת זהות, אני לא יכולה רישיון נהיגה. די, זהו. אמרה לי, תשמעי, חבל לי לעזוב אותך, כן? אנחנו חברות טובות, אבל אני חייבת לעלות, ואין לי תעודת זהות, מה עושים? אבא שלי אין לו תעודת זהות לבנונית. אמרה לי, אל תדאגי, אני אסדר את זה במשרד הפנים, יש לי בן דוד עובד שם. אמרתי לה, אוקיי, משפחה ממש. היא הלכה, אמרו, הכל בסדר, נעשה לכם את הכל, אבל יעקבו אחרי אבא שלך, יראו אם אין משהו חשוד, כי הוא נולד בירושלים ויווני. אמא נרתעה מאוד מהסיפור הזה, אבל לא היה לה מה להירתע. אני אישית קיבלתי את זה, אמרתי בסדר, אם זה התהליך, בסדר. עכשיו, הייתה לנו גם סוכנות יהודית, שהלכנו, אמרו לי קודם כל תעודת זהות. לא כתבו סוכנות יהודית. זה היה מין בית שבתוכו היהודים ידעו, גם לא רחוק מהשכונה. והחברה הזו, אני מתרגשת שאני רק חושבת עליה. עברו 6 חודשים, אני קיבלתי את האישור שאני יכולה לצאת, ואמרתי לה, אני לא יוצאת עד שלא תעשי להורים שלי. זה לא בא בחשבון, מה אני יודעת מה יהיה איתם. אז היא עשתה לי, לאחיות שלי וגם להורים שלי. והיא ידעה שאת הולכת. היא ידעה שאני הולכת. כן, זה דוגמה כמה שקיבלו אותנו, אהבו אותנו. קודם כל היהודים היו מאוד בורגנים ועשירים ונכנסו לפה ושם והיו מקובלים. עכשיו, היו סיפורים למשל שתקפו, מוסלמי תקף מישהו בסכין, ב-48 אני עוד לא הייתי. זאת אומרת, הייתי תינוקת קטנה. והסכין נכנסה לו בין הריאה ללב, וניצל אחר כך. וזהו, והחיים ממשיכים. אם היו פה שם, יש משהו גם, הייתה פצצה בבית ספר אליאנס, לא שלמדתי בו, שאימא שלי למדה בו, בהתחלה. והייתה פצצה, ונהרגו המנהלים. המנהלים גרו בתחום בית ספר. הם נהרגו. ואמרו, זה פצצה, הם לא אמרו פצצה בדיוק, ועברו על זה. לא חיטטו, לא אמרו, ככה היה נהוג להם. יש בעיה, לא שפותרים אותה, אבל ככה זה, מקבלים את זה כמו שזה. וזה מאוד מאוד, שגדלנו רק עם הסיפרה. והבית ספר הזה אחר כך הרסו אותו, כי עברנו לבית ספר חדש, בתוך השכונה, בתחילת השכונה. אבל היינו בהתחלה של העלייה שלך לארץ, נכון? כן. נפרדת מההורים. כן. ובאת לאן? עליתי דרך, היו גלים, פעם הביאו דרך טורקיה ופעם דרך יוון. הוריי עלו דרך יוון, אני עליתי דרך טורקיה. כי זה היה עליית נוער כאילו. לבד או שעם... עם אחותי הבינונית. הוריי... עם ילדים אחרים? לא, עם נוער, בני נוער, כן.
כן, היינו קבוצה והגענו לארץ דרך טורקיה, ופה כולם קיבלו אותנו מהמשפחה היוונית והמשפחה הלבנונית וכולם ביחד. וביקרתי בארץ ומאוד אהבתי את חיפה, כי זה דומה. יש ים ויש הר, ואז אמרו לי שהתעודה שהייתה לי לא מכירים בה, אני צריכה ללכת לבאר שבע ללמוד להיות גננת. אמרתי, ויהי מה, אני חוזרת על התואר שלי פה, לומדת ככה עברית כמו שצריך, וזהו. ועשיתי את התואר פה. ככה הכרתי אנשים, לא שהיה קל, היה מאוד קשה. לעבור בשפה וללכת לאוניברסיטה בשפה זרה, זה לא היה פשוט, זה לא המילים שידעתי. גם העברית שידעתי היא לא הייתה בדיוק, כי אבא דיבר אז עברית. ארכאית כזאת. כן, למשל בית כבוד, במקום בית כיסא, אמרו לי בית כיסא, לא הבנתי מה זה. כן. היום לא אומרים לא זה ולא זה. כן, היה איזה סיפור גם, עליתי, שרציתי לעלות באוטובוס מהדר לאוניברסיטה, כולם צעקו נהג, נהג, נהג. חשבתי שנהג, אמרתי איך יכול להיות, כל הנהגים קוראים להם נהג, וכולם רצו וצעקו. אמרתי לדודה שלי, זה לא יהיה. מה, תני לי דרך. אמרה לי, יש שירותים, שירות אמרה לי, יש שירות. ואני ראיתי שניים, קראתי שירותים, שירותים, וכולם צחקו. זהו. איך הכרת את אנדרי? באוניברסיטה. הוא השלים גם משהו בלשון, ואז הכרנו שם. ואת למדת מה? אני למדתי תואר, הוא לא. וגם שנה של מכינה להוראה. איזה תואר למדתי? ניהול ופיקוח. קיבלו אותי כי היה לי תואר, וצרפתית כי היה לי קל. אז נפגשתם באוניברסיטה? כן. ובאתם לפה ישר או שגרתם בחיפה? לא, אנחנו לא גרנו בחיפה, באנו עבדתי במשרד החוץ, אמרתי לך, והמנהלת רצתה שישאר, אז היא סידרה לי בקריות, שיהיה הכי קרוב. רצו לתת לנו נצרת, אמרה לי, לא, אני לא רוצה שתבואי מנצרת כל יום. רגע, בינתיים, עוד לפני שהתחתנתם, ההורים שלך הגיעו או שהם לא... הגיעו שנה אחריי, ב-69. ומה שמעניין, רק שנה היה הבדל, הגיע ערפאת לביירות, והתחילו, כן, התחילו לגבות כסף. ומה רוצים, נוצרים או יהודים? קחו כסף, תלכו. ככה התחילו לבנות את עצמם. וזה ידעתי רק שהייתי פה, שבאו הוריי, כי אני לא חוויתי את זה. כן. אז הם באו הנה ואתם התחתנתם? באו הנה ואני הכרתי את אנדרי, ואחרי איזה שנתיים התחתנו, ובאנו לקריות, בעזרת המנהלת שלי במשרד החוץ. מה עשית במשרד החוץ? מדריכה לאפריקאים שעסקו בחינוך ובפיתוח קהילתי. היה מרתק. זה עשיתם גם עם ילדים או רק... לא, מבוגרים, חינוך למבוגרים. יש למשל ברופין הם למדו חקלאות. אותם אפריקאים אבל הגיעו מהרבה מקומות, מאפריקה השחורה. והיה מרתק, אני אדם שאוהב ללמוד, אז למדתי המון, באמת הרבה מאוד. וליוויתי אותם פעמיים לאפריקה, כל פעם חודש וחצי לעשות עבודה מעשית שם. ואירחנו אותם גם בבית שלי, ואבא שלי עשה להם סדר פסח. כמה הייתה השפעה? אנדרי הוא טוניסאי. כמה השפעה הייתה לזה בבית מבחינת האורח חיים שלכם? שלנו, שלי ושל אנדרי? הוא האוכל שלו ואני האוכל שלי. כן? כן? אתם הפרדת... כן, כן, כי הוא לא אוכל למשל גבינות, ואצלי זה יכול להיות כל היום. זהו, מסתדרים. כמה ילדים נולדו לכם? 2. אחד שנמצא בקליפורניה, הייטקי. יש המון יהודים שם. והבת שלי גרה לידינו פה, לא רחוק. רפואה סינית היא למדה. בנכדים כמה יש לכם? 2 פה, 2 שם. ההורים שלך הספיקו לראות אותם? כן, כן, כן.
הספיקו לראות את הנכדים של הבת, ושל הבן לא. הבן התחתן אחרי שנפטרה אמא שלי. קודם אבא שלי נפטר, בקושי 15 שנה היה פה. היה להם טוב כאן להורים שלך? תראה, הקל עליהם מאוד שידעו את השפה, זה ברור. ולא רצו לגור איפה שכל הלבנונים היו. אז הם היו על הכרמל, כרמל צרפתי, עם כולם. ככה היינו רגילים להיות עם כולם כל הזמן. וזהו, תשמע, זה מעבר לא קל, לא קל. מביירות המפנקת כן, נכון, נכון. זה משהו אחר. אף על פי שאני רציתי ללכת לקיבוץ, הדוד שלי פה אמר, לא, את לא תלכי. זה לא בשבילך. תירגעי, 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 כן. וזהו. יש משהו בביירות שאת מתגעגעת אליו? הקהילה. רק הקהילה. משהו אחר לא אכפת לי.